שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. היום נדבר על שריפת שומן מחומצות אמינו. אספר לנו הכיצד. אם כן, שריפת שומן באמצעות חומצות אמינו, אז שריפת שומנים במרכאות, או יותר נכון לומר ניצול השומן לאנרגיה, תלוי בשני תהליכים עיקריים שחייבים להתרחש. בעצם זה ניידות השומן, כלומר מעבר השומן מתא השומן אל האזורים שדורשים אותו לניצולו לאנרגיה, וצמצום המחזור שלו, כלומר צמצום מחזור השומן בצורת אכילה כדי להקטין את כניסת השומן. השומנים מתאחסנים בגופנו בתאי השומן, המצויים בעיקר בבטן, בירכיים, אך בכל האיברים בגוף למעשה. גם המוח יש לנו שומן, אבל זה שומן חיוני לתגובות אחרות. השומן שאנחנו שורפים או רוצים לשרוף הרבה פעמים, זה שומנים שנמצאים באזורים פריפריים, או באזורים, בעיקר באזורים שרואים אותם, השומן הטטורי זה נקרא, בעיקר בבטן, בירכיים, בישבן וכו'. כעת נעבור, כבכדי לשרוף שומן בעצם, או לשרוף את השומנים, אנחנו חייבים להגיע ליצור מצב שחומצות השומן הגיעו מתאי השומן אל תוך התאים האנרגטיים, כמו למשל תאי השריר, בכדי להפוך לאנרגיה, וזאת על ידי גורמים היפוטרופיים שהם גורמים שהם נשאי שומן, מהן מכוניות זבל שלוקחות את השומן ולנצל אותו. כמגון קולין ואינוזיטול שמשתייכים לקבוצת ויטמיני B, B קומפלקס, או מתיונים וקרניטין שהם חומצות אמינו אומנם בלתי חיוניות, אבל במינונים אופטימליים בעצם יכולים לעזור לנו לשפר את המצב המטבולי של המטבולים של השומנים, וכך בעצם להוביל שומן בכדי לשרוף אותו יותר בצורה יותר יעילה לאנרגיה. כמו כן, את הרובד של חומצות האמינו BCAA, Brain Chain Amino Acid וגלוטמין, יכולות גם כן לעזור בכך שהן מונעות את הפירוק של תאי השריר בעצם, כלומר פעילות אנטי-קטבולית. ואפילו כאשר אנחנו מצמצים את צריכת המזון, כלומר דיאטה דלת קלוריות, אנחנו עדיין יכולים להשיג אפקט אנטי-קטבולי, כלומר מניעת פירוק שריר. כל זאת על ידי בעצם כך שהן מספקות אנרגיה לשרירים כחומר גלם באופן ישיר. חומצת האמינו קרניטין מגנה בפני הפרעות או מחלות שריר שונות, בעיקר של השרירים בשלד ושריר הלב, כלומר שבעצם היא יכולה להפוך חומצות שומן לאנרגיה בשרירים ובלב. ולכן היא מומלצת למעוניינים לשרוף יותר שומנים לאנרגיה, ככל אלה שרוצים עושים הרבה פעילות אירובית כדי לשרוף הרבה שומן, אז קרניטין מסייעת להם לשרוף יותר שומן לאנרגיה. קרניטין מצויה בעיקר בבשרים, בעופות ודגים, אך היא מצויה גם בתוסף מזון ואפשר לטעון אותה. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק ולשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.